בסרטון הוידאו שלהם, שהם באו ולנסות להפריך את התורה שבעל פה, אותם יהודים משיחיים, הם באים לצחוק על התלמוד הקדוש שלנו. הם באים ואומרים, בעצם התלמוד יש בו בעיות כרונולוגיות. מעצם הקיום של יימח שמו וזכרו, תאריך ההיסטורי שלו, וכל הדברים הללו. וכאן מתגלה בעצם הבעיה הנוראה שלהם, למה הם כל כך צוחקים וכאילו מבזים את התלמוד הקדוש שלנו. כי בתלמוד מסופר על אחד בשם יימח שמו וזכרו, ישו. ומסופר עליו דברים לא מחמיאים בכלל. דברים נוראים. אנחנו נביא את הדברים בהמשך. ואיתן מביא ציטוט של ראשי, פילוסופים, היסטוריונים, כל מיני מי ומי, למיניהם, שהם מתאריכים את יימח שמו וזכרו בהיסטוריה מסוימת, בזמן היסטורי מסוים, והתלמוד בזמן אחר. וככה איתן ב-37 ו-14 שניות אומר, האגדה שתפסו הרבנים בתלמוד נכתבה מאות שנים אחרי זמנו של יימח שמו וזכרו, של ישו. שם לכאורה ישו היה תלמידו של הרב בן פרחיה, שהסתכסך איתו בגלל איזו בחורה באכסניה, והלך לעבוד אלילים בתור נקמה ברב. מעבר לעובדה שהאגדה נכתבה מאות שנים לאחר מכן, לרבנים היה אינטרס ברור להכפיש, להסית ולהדיח נגד ישו. אבל הבעיה הכי גדולה שהיסטוריונים גדולים כגון סיקיוס, לוקיאנוס, פלינוס, טלס, פלגון, בר סופיון וכמובן יוסף בן מתתיהו, כולם מייחסים את ישו למאה הראשונה לספירה. התלמוד לעומת זאת מייחס את ישו לרב בן פרחיה, שבכלל חי במאה השנייה לפני הספירה. אלו הן תקופות זמן שונות לחלוטין. זה בדיוק כמו שתפתחו ספר שכתוב בו ששמעון פרס היה תלמידו של הגאון מווינה. האם תיקחו ברצינות ספר שיש בו סתירה כרונולוגית? מסתבר שיש כאלו שכן. הנקודה שבא איתן להציע לנו היא בעיה קשה. כי הבעיה הקשה הזאת היא לא לנו, היא לנוצרים. במשך השנים הנוצרים בעצמם הסתבכו מתי נולד האלוה שלהם, מתי נולד המושיע שלהם, והם עצמם התבלבלו והיה סתירות אינסופיות. האפיפיורים שלהם לא ידעו תשובה, החשמנים שלהם לא ידעו תשובה, וכל זה מתועד עלי גיליון ועלי ספר במשך השנים. אנחנו נביא קצת ציטוטים כרונולוגיים של גדולי עמנו שהתווכחו איתם, והכל מתועד, גם מתועד בספרות החיצונית, גם מתועד בספרות אצלנו, ואנחנו נראה בעצם את הבלבול שקורה ואת הפשרה שהציעו חכמי ישראל, שתראו שאין שום קושייה להגיד שכן, יימח שמו וזכרו הוא תלמיד של רבי יהושע בן פרחיה. איך יכול להיות הרבי יהושע בן פרחיה היה קודם? בואו תשמעו את הביאור שמביאים חכמי ישראל. הנקודה הראשונה, הנוצרים עצמם פחדו ממה שכתוב לנו בתלמוד. הם בעצמם חששו שפתאום יבוא בן אדם ויגיד, רגע, זה יימח שמו וזכרו שלהם. אז לכן הם ציוו לסלף, למחוק ולאבד את הזכר ההיסטורי האמיתי, האמין, הכי קדום שיש לאלוה שלהם. זה ירו לעצמם ברגל, העדיפו למחוק את המציאות ההיסטורית שהוא בכלל היה קיים, כי התיעוד הוא מביש. אז בואו תראו מה הרמב"ן בוויכוחו הרב רבי משה בן נחמן לפני כ-850 שנה בספרו מלחמות השם סימן כ"ב בוויכוחו עם הנוצרים. הוא התווכח עם הנוצרים, זה היה לפני עם ועדה, בהיותו תחת שלטון נוצרי עם פחד שכל רגע יכולים להרוג אותו, וככה הוא מתיח בפניהם את הטעות שבספירתם של מניין השנים שהם סופרים, בוויכוחו הידוע עם המשומד פראי פול. היה לו ויכוח שלם בברצלונה. אומר הרמב"ן, ישו קודם החורבן נולד ונהרג, ולידתו קרוב ל-200 שנה קודם החורבן. לפי האמת ולפי חשבונכם, עין זין שנה שהיא שנת ג' אלפים תשס"א.
המספר הזה של 200 שנה מבוסס על הדעה שישו, ימח שמו וזכרו, היה התלמיד של רבי יהושע בן פרחיה. זה הנקודה שהרמב"ן עצמו מציג את הנתונים לפני הנוצרים העמומים, המבולבלים, שלא כל כך יודעים מה, ומתקבלים הדברים. באיגרת לרבי אהרון מילוניל, היא נתפסה בסדר החכמים, מקורות הימים, באוקספורד, תרמ"ח, שנת תרמ"ח, חלק א', עמוד 191. כותב רבי אהרון מילוניל, גם אחד מהראשונים, נתתי ליבי לדרוש ולחקור. החשבון שמונים הגויים משטרותם משנת לידת אותו האיש. וישנת ג' אלפים תש"ס לבריאת העולם. וזה הדבר אי אפשר והוא טעות גדולה. ישו הנוצרי היה בימי רבי יהושע בן פרחיה, שהיה ג' דורות. קודם הלל נמצא שאין נכון חשבון ההיריון, אך יש בו טעות ושגיאה. ודבר זה שאלתי לחכמי הגויים. הוא אומר רבי אהרון מילוניל, הלכתי לגויים, שאלתי אותם, בדקתי אנשי המחקר, ולא מצאתי ליסוד שלהם החשבון, ליסוד החשבון שלהם, לא שורש ולא עיקר. זאת אומרת, הם בעצמם לא סגורים על עצמם ממתי להתחיל. שווה להם להגיד שזה התחיל אחר כך, כמו כל אותם הפילוסופים, כל אותם התחקירנים שאמרו, כדי לא לתארך את זה לאותו ישו, ימח שמו וזכרו, שהיה פושע ישראל בגופו בזמן התלמוד. אבל אנחנו נמשיך. איך ענו חכמי ישראל על פער השנים? איך יכול להיות? הרי רבי יהושע בן פרחי היה מאות שנים לפני, והישו רק היה במאה הראשונה לספירה. התשובה לכך היא פשוטה. רבי אברהם זכות בספר יוחסין, הוצאת לונדון תרי"ז, עמוד 15. הוא כותב שרבי יהושע בן פרחיה העריך ימים ושנים רבות. מה הבעיה? היה למשל תנא בגמרא, רבי פרד שהעריך ימים 400 שנה. זה לא כמו היום שמתים צעירים. וכדומה לכך כותב רבי דוד גנז בעל הצמח דוד, בחלק ב' באלף הרביעי תק"ס, שרבי יהושע בן פרחיה העריך ימים הרבה, ובימיו אירע מעשה של ישו הנוצרי, כי הוא היה תלמידו. אז ככה הדוגמה הטיפשית שאיתן מביא, שמישהו יגיד לך שפתחתי ספר וראיתי ששמעון פרס היה תלמידו של הגאון מווילנה, אם הגאון מווילנה העריך ימים, אז יש סיכוי. רק שמעון פרס לא נראה לי בקטע ללמוד מהגאון מווילנה, מסכן. אבל זאת הנקודה שהליצנות שלהם, והבורות שלהם, והחוסר הדיוק גם מבחינה היסטורית, תבדקו כמה שנים רבי יהושע בן פרחיה חי, אין לכם את הכלים, תשתקו. אל תנסו לחוות דעות בדברים שאתם לא מבינים, אפילו בנצרות שלכם, בחיים של אותו האיש, מתי הוא חי אתם לא מבינים? אז בוודאי שלא בתורת ישראל, בוודאי שלא בתלמוד הקדוש, בוודאי שלא בתורה שבעל פה. מעניין לציין, שרבי יחיאל מפריס באוצר הוויכוחים עמוד 84 מתווכח עם קבוצה שלמה של מינים של אפיקורסים של נוצרים, והוא היה בסכנה תמידית. הוא רצה לבוא ולומר שיש הסבר אחר. אין הישו המוזכר בגמרא הוא ישו של הנוצרים, כי זה הישו היה בימי רבי יהושע בן פרחיה. הוא אומר דבר כזה, שכן ישו אחד היה בימי רבי יהושע בן פרחיה, ויש ישו אחר. רגע, רגע, יהודים משיחיים, אל תתלהבו, תשמעו. הוא כותב ככה, נמצא שזה ישו היה קודם לשלהם יותר מ-200 שנה, ויכול להיות שגם שלהם נקרא ישו, ושתי ישו היו. רבי אברהם זכות בספר היוחסין, לונדון תרי"ז, עמוד 15, כותב, הנוצרים אומרים שנולד בשנת תש"ס ליצירה, ושנתלה למדהי שנים, 35 שנים קודם החורבן, בין 32 שנים. וכל זה הם אומרים לבזותנו, ולומר לנו שקודם 40 שנה נחרב הבית בעוון מה שעשינו לו. זאת אומרת, למה נחרב את המקדש? כי תלינו את ימח שמו וזכרו. אתם מבינים איזה טיפשים? וזה אינו כן, כי פייטת שנים קודם היה לידתו מזמן הלידה שהם אומרים. 89 שנים לפני כן. ובעבור זה כתבו חכמי ישראל בוויכוח שהלם עם הנוצרים, כי בתלמוד אינו כתוב הנוצרי שהם אומרים. אתם מבינים? כשאתה מתווכח עם גוי שעומד לידך עם אקדח, מה אתה יכול לבוא ולומר? ואכן מי שקורא את הוויכוח של רבי יחיאל מפריס רואה שהוא נאלץ לטעון את הטענה הזאת
מפחד הכנסייה והאפיפיורים והחשמנים שהיו שם. כל מי שהיה אומר מילה לו במקום, אילצו אותו. דת הרחמים והאהבה אילצה אותו להגיד שזה לא אותו ימח שמו וזכרו. אבל אנחנו ראינו שגם ראשונים אחרים שהיה להם אומץ לבוא ולומר שכן, ובדקו את זה עם חכמי אומות העולם, כי הם לא היו בסכנה נוראה כמו שרבי יחיאל מפריס היה, הם באו וגילו לנו, כן, זה אותו נואף, אותו אדם שזרק אותו רבי יהושע בן פרחיה, והם, היהודים המשיחיים, בחרו להאמין בנואף, והם מנסים להקטין רב עם הרב שלו על איזה בחורה, התווכח, מי שישמע כאילו רבי יהושע בן פרחיה התחיל עם מישהי והוא לקח לו אותה, אבל בואו נגלה לכם את הסוד. הגמרא במסכת סוטה בדף מ"ז עמוד א' מספרת את כל הסיפור שהוא לא שמר את עיניו והוא הסתכל והוא התבונן והוא עשה כל מיני מהלכים. מה המהלכים? שהוא חשב שגם הרב שלו מסתכל, והוא חשב שכולם, כולם נמצאים איתו בסירה של הסתכלות בנשים, ועל זה הרב שלו כעס עליו ונידה אותו. אתם מבינים? אז הם בוחרים להאמין בנואף, תאמינו בנואף, אבל אל תבואו ותגידו, האמונה אצלנו, האמת אצלנו, אם אתם לא סגורים אפילו על התיירוך של ימח שמו וזכרו. וכמו שרבי יחיאל מפריז, היה בסכנה כשהוא אמר את זה, מפחד הנוצרים שיבואו וירביצו לו, ויבואו ויקרו אותו, ויבואו ויהרגו אותו. עד היום, עד היום. תשמעו טוב, איתן ומוטי, מה אני אומר, ואתם יודעים על מה אני מדבר. מה קורה למי שנפגש איתכם ומצליח להפוך את כל הקערה על פיה ולהוכיח לכם כמה טעיתם? הרב דניאל אסור סיפר לי מה קרה אחרי שהוא נפגש איתכם והצליח להוכיח לכם את בורותכם וטיפשותכם. מוטי, אתה זוכר מה היה שם בבית קפה בנתניה? אתה זוכר למה הרב דניאל אסור היה צריך להגיע עם שומר ראש? תזכרו, איתן ומוטי, ותבינו שאתם ממשיכים בדרך של אותם נוצרים שלא נתנו לדבר, שלא נתנו לבטא ולומר את האמת על אמיתות התורה שבעל פה ועל ההוכחה המוחלטת מי הוא היה באמת, יימח שמו וזכרו.